הקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו, הוא עשנו ולא אנחנו, גם לא עם א' וגם לא עם ו'. וזה, האותיות שלו עם ו' ועם א', זה אלול. בעצם שאנחנו לא, גם אם לא, עם א', אז אנחנו יכולים להיות לא עם ו'. אם אנחנו מתקרבים להשם בימים האלה, בזמן הזה, אפילו הסתכלות לקדוש ברוך הוא, הסתכלות, שינוי כיוון, שינוי דרך, אפילו אמרנו התחזקות במשהו של מוסר כל יום, שיעור תורה קטן כל יום, כבר אדם שעושה ככה הוא מתאמץ, זה מאמץ, זה לא קל. לא קל כל יום ללמוד, להיות עקבי, זה לא קל. גם אדם מפחד שצחקו עליו החברים, להיות אז, קצת עזות, צוחקים, אני לא מתפעל מהצחוקים. זה צריך עזות, קצת עזות. לא תמיד צריך לספר לחברים שצוחקים, שיצחקו עליך. אבל אם הם צוחקים, אז אתה זוכה למצווה. אתה מוסר את עצמך לכבוד השם יתברך. זה חפץ חיים המשיל את הזמן הזה של אלול, שהימים האלה הם עכשיו עת רצון מאוד גדול, לא לפספס אותם. הוא אמר משל לעני ומסכן, ראה עשיר עם עגלה, העשיר הוא מסכן, נסחב עם הסחבות שלו, והוא עם עגלה, אוכל לו סוס, מבסוט. אומר לו, אבל הוא היה איש טוב, אמר לו העשיר, בוא, תצטרף אליי, בוא. הוא עולה עם הכל, אפילו לא הוריד את הדברים, יושב, נרדם. הבחור שלנו נרדם, נגמר, כל הנסיעה, הוא הבא העשיר אומר לו בסוף הדרך, אומר לו, כאן צריך לרדת, אתה צריך לרדת, לא? הוא יורד, אז אומרים לו האנשים שהבחוץ, אומרים לו, תגידי, אתה יודע עם מי נסעת? מה דיברת איתו? מה עשית איתו? אני ישנתי, מה? אמרו לו, זה אחד העשירים הגדולים, הנדיבים הגדולים. אם היית מבקש ממנו, והיית צריך לבוא אלינו לקבץ נדבות, היית מסתדר בחיים. אז הוא פספס את ההזדמנות, לכן זה הימים האלה, אלול. אנחנו לא נפספס את ההזדמנות, באנו לכאן, כבר לא פספסנו את ההזדמנות. באנו לכאן להתחזק, להתפלל, לבקש סליחה מהשם, לשנות כיוון בלב, לקבל, להתחזק. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יגזור עלינו שנה טובה ומבורכת, עלינו ועל כל ישראל, ויאמר לצרותינו די, ויתמלא רחמים עלינו. חזק וברוך לרבי שמעון, שדואג, שהכל יהיה, שיהיה דרשות, שיהיה חיזוק, שיהיה סליחות. דבר מיוחד מאוד פה בעיר עכו, חזק ביום. אפשר להגיד קדיש, בכלל נהיה סליחה. ובא למקומות, שמע סיפור, יגיד תורה, ואני... נהיה שמר רבה מבורך ועלה מלמי מלמיה יתברך ושתבח ושתבח וכפר ותאמר ותנסה ודדם ותאב ותעלה שמד וקודשה ולמי ואלה מכל כתתה שאתה תבחתה וחמתה איך אני מסובב את זה? איך אני מסובב את המצלמה? איך אני מסובב את המצלמה? ועל כל תמיד המדוין להסכים ואתה כתשתעדי ואתה עדי ודיכולתם ואתה תהיה לנו לוחות ולכל תמידה וחידה והחממים קודם מראה למעברה אמן. יש, המערבה משמי החיים ושרה ושרה וחמה וזרה פה, הוא השרה ופרר והצלה. גם כל עמו ישראל. ישראל ויראו אמן. שלום ואומן ובחמה שלום עלינו כל עמו ישראל ויראו אמן. אמן. חזק וברוך הרב ויתורי שהגיע במסירות נפש מחיפה. ופעם בשבוע, לא לשכוח בעזרת השם, אנחנו שבועיים אחרונים של סוף השנה, פרשת כי תבוא, ניצבים וילך. יש פה תפילה בערב שבת ב-6:25 וגם לפני זה כמה הודעות חשובות ילדים, בבקשה לשמור על שקט. אני רציתי לבשר אתכם בשורה טובה. בשורה ראשונה בעזרת השם יתברך, זכינו היום לסגור כנס סליחות 5,500 איש בפועל עכו עם הינוקה, צדיק הינוקה, זה דבר ראשון. דבר שני, בעזרת השם השתתפו בערב הזה גם ססון שאולוב ובעזרת השם גם אייל גולן. יום ראשון סוגרים את כל הסגירות עם הזמרים, אז זו הפתעה גדולה מאוד מאוד לעיר עכו. אז אתם מהראשונים שתהיו איתנו, לשמור על שקט בכבוד. יחסך אדוני לקדושך ולאשרי וכבד בביתך ולבשר שם שכחלו אשר ימשיך אלוהיו
תהילה לדוד עמך אל המלך וברך שמך לעולם ועד בכל יום וברכי קבל שמך לעולם ועד גדול אדוני אמונן מאוד ולגדול אדון חקרתו לדון ישבח מעשיך ובודך יגידו עדת כבודותיך ונכבודך עשיך ועזוז תורתך יום ויום ותך ספר לזכר אבטוך יביעו וצדקת חיירננו חנון ורחום אדוני כפיים וגדול חסד טוב אדוני לכל רחמיו על כל מעשיו יודוך אדוני כל מעשיך וחסדיך יברכוך כבוד מלכותך יאמרו ועתך ידבר ונודע לבני אדם כבוד כל אדם מלכותו מלכותך מלכות כל עולמים ממשלתך וכל טובתו סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים ולכל אליך יסבר ואתה נותן להם בכלם ביתו פתח את ידיך ומשביע לכל חי רצון צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו אהוב אדוני לכל כוח לכל אשר יקראו באמת רצון רבי עשים שמעת משמע ויושיעם שומר אדוני את כל אוהב ואת כל אנשים ישמי תהילת אדוני דבר בי ויך כל בשר שם קודשו עולם ועד ואנחנו מברך ימת ועד עולם הללויה יתגדל ויתקדש שמי רבה מעל מה דיבר הקירות והמליך מלכותי ויצמח והוא כנה וקרב משיכם היכון וביום יכון וחי לכל בית ישראל בעגלה בזמן קריב יבוא אמן יש רבה מברך לעלם לעלמי עלמי יתברך וישתבח ויתברך ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם לקודשה ברכו לעילם מכל ברכתה שירתה תשפכתה מלחמתה תמירן בעלמם ואמרו אמן בן אדם עליך נרדם ומקרא ותחנוני שפוסיך לראש סליחה לאדון האדונים רחצות תאר ואל תאחר רחמיך רבים באנו לפניך ידיך דפקנו רחום וחנון פניך מלכנו וקבל תשיבנו שומע תפילה שומע תחינה יבוא אליך רוחו שמלך והגוף בעולך שמלך והגוף בעולך צורשת דומה לך
שמלך וגוף פעולך, חטאנו על שמך, בעבור שמך, שמך נקרא עלינו, שמך נקרא בקרבנו, אלוהינו בושנו במעשינו, אלופי להשיב, כי רבו משובותינו, איתנו עם אבותינו, ונאמר לפניך אדוני אלוהינו, ונאמר לפניך יושב מרום, לא נסתרות והנגלות, היודע רזה עולם, הרופץ כמו חד רבדק, דבר נעלה ממך, מערוננו אנו בנו, מערונות לשמוריה, כלך סליחה, כלך מקור חיים, כי לא על צדקותינו אנחנו מפילים תחנו לפניך, כי על רחמיך רבים. אדוני שמע אדוני סלחה, אדוני יקשיב מעשה אל תחר למענך, אלוהי כשמך נקרא ליריך ועל עמך, שיבנו אדוני אליך ונשובה, עד יש ימינו כקדם, שבט יהודה בתוך הקבוצה, מקווים ישועתך אבות ובנים, עמוד בפרס בניאל ישחוק, יולדך שערי מוות הגיע, אבל לנו עזרת מצר, חדש ימינו בגלות ישן, חור פניך בארץ לא להם, כיצד יחתם גלה לגל מודע, שברתנו תעלה נשמע מרומים, אל מלך יושב על כיסא רחמים, מוכל עוונות עמו, מרבה מחילה לחטאים, זכור לנו היום ברית 13 כמו שהודעת לענב מקדם, וכן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא. שיעבור מהפה שמתה ונקי, סלחת לנו חטאתנו ונחלתנו וחמנה, התקרבתם לאברהם רחימה, רחמנה התקלל כבד יצחק הקדם, רחמנה התקלל כבד יעקב שלמם, רחמנה התקלל כבד משה נביאם, רחמנה התקלל כבד אהרון כהנם, רחמנה התקלל זכות יוסף צדיקם, רחמנה התקלל כבד פנחס משיחם, רחמנה התקלל כבד פנחס כנעם, רחמנה התקלל צוות לשלמה מלכם, רחמנה רם ימינה ויצמח פורקנה, רחמנה בכיסוף ונפנתנה מכמה חכם עלן, רחמנה גלי כבוד רב ופוקלן, רחמנה דינה תפק לי נורם, רחמנה דינה דחית וכיסור עלן, רחמנה דר שבי עלן, רחמנה בלה תתפרע כבודה למישין מינן, רחמנה זיבה חשמי עלן, רחמנה זכבן חפש לן, רחמנה חשוב עלן דבבן, רחמנה דבבן סגיע נתי עלן, רחמנה יתגלגל רחמה חלן, רחמנה כבוש חמדה ורוגזה מינן, רחמנה לה תעבד גמיר עלן, רחמנה מחול ושפוק
חוק לחובין ולהוויין רחמנא נאות ובחנה רלן רחמנא סייד וסמיך ולן רחמנא בדימנא תליתם רחמנא פתן שמעיין סלוטין רחמנא צלותן הקבל ברעבם רחמנא קבל צלותין ובעודין בידן הקטין רחמנא רחם על נשמתין רחמנא שתתבת איתי עלן רחמנא טוב מרוגזך רחמנא ולנדרי כמיל כמכבדין ויעבור אדוני על פניו ויקרא סלחת לנו חטאתנו ונחתנו אנשינו נאבדו שיבורים לעמוס בפרק, תוכנית הגזרות, היו לנו לחומה ולמחסיר ביום זן, זוג יום ולחשם, ומעצרו בשבת, תרם קראו חניתם, כי אברי חמת למענן, משרות על פניהם ריקם, ורבו לנו עבדנו, נוספו מנוחתנו, סורם עלים נוחות, עזבו אותנו להנחות, עשו כל לגדל, קמים בפרץ עין, ראינו נמוד את חפשו, שתקנו בארבע פינות אירופה, לא מצאנו, שחנו עיניך בבושת פנינו, שכבת רחמים ומתנהג בחסידות מוביל עוונות עמו מעביר ראשון מה במחיר על החטאים וסליחה לפושעים כמו שהודעת לעליו מקדם וכן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא וסלחת לנו חטאתנו ונחתנו טמנו מרעות שוכנו עד לימון וברכי מידתנו צעקנו בפינו חטאנו נוחמך מעולם סליחי מחיים חמה לרעה מתגילת החסד לא תיבדל אלי עקוד וחבר חסך עמנו תופי סדן ולסלם לסוף בו מידו ועוד מסתום לצדקנו הוא יגיד יושרנו שלאחיך הלכו לכלון גילית למען בית תביא לפניך אמונתך הודעת לו מלך יושב כיסא רחמים ומתנהג בחסידות מוקר עוונות עמו מעביר ראשון מה במחיר החטאים וסליחה לפושעים שדות לא עשה מרוח ואדם לאל גומר זכור לנו היום ברית 13 כמו שהודעת לענב מקדם וכן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא וסלחת לנו חטאתנו ונחלתנו אלוהינו ולאבותינו אתה סימנו קלה תוך חסדך במשפט
ובודך נגדך ישמר בספרה על תמך, אישתך לחקור מוסר, חמך יקדם ורוגזך, תלות מעשים אישורך, גרם צדק מלך, הורנו בזעקנו לך, צר ישורת ומפגיע, ותשים שבות העולתה, יישמר. זכור נעמת, עדות לא תשכח מפיזרו, חותם תעודת תתיר, סודך שים בלימודיך, תבור הגן עשה, נעלך שר המזה, ידע את ישראל שדרוך מגר את הגויים, אשר לא ידעוך כי תשיב ויצרון לחודים אסיריהם, התקווה ריבונו של עולם, התוודע על עבירות קלות וחמורות, יצרי עלילות ברשע להתעולל, ליבי ועיניי לחתו יאותו, ושורב הרי לעשות הרע בינך התלחשו, ויען אשר עברתי על מצוות עשה ועל מצוות לא תעשה, אולי ישמע כל בחינו רע עלילה, וכיומם והרים כולי על פשעי ומעלי, מקצת חטאי אני מזכיר לפני צופה עתידות, והודע לפשעי וזדוני, לילה זה לאדוני אלוהינו ולאבותינו, נבוא לפניך תפילתנו ותתעלה מלכנו בתחינתנו, שאין אנחנו עזי פנים וכשעוף לומר לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, צדיקים אנחנו ולא חטאנו, אבל חטאנו, עווינו, פשענו, אנחנו ואבותינו ואנשי ביתנו, חטאתי הודיעך ואבינו לא כיסיתי, אמרתי הודיע על פשעי לאדוני ואתה נסעת, חבור חטאתי סלע ונאמר מכסה פשעיו לא יצליח, ומודה ועוזב ירוחם. בגד בזן הרשענו זן תפנו שקירו מאוד לעשות מצאות תקרות מלאכי יחי זהב הערס לבגד ספשטת הערד מרים וברד מרים ובג'אנו ישני העץ לעב ובגשת ובגשת סבא מסורים להיקרבינו ובגשת זהב שאנו נתונה בגלל לצער ונצער ושמר שאנו ושרנו מצוותיך ומשפטיך הטובים ולא שווה לנו ואתה צדיק על כל הבעלינו כמת עשית ואנחנו הרשענו אשמנו מכל עם אלא ממנו מסור ידבר חטאינו אוכבל אויבינו זבול מקדשנו חרב בעווננו תירתנו הייתה לשמה כוחנו לנוכרים לננו השכום עלינו ומשכו רק ממנו נעולם עלינו סבנו על שכמנו אבל אם אשלו בנו פה רגל מידם צרות רבות סביבונו קראנו אדוני לא נרחקת ממנו בעווננו שבנו מאחריך היינו כצאן ועבדנו ועדיין לא שבנו מתייתנו אדוני אלוהינו הרחמים והסליחות אדוני אלוהינו הרחמים והסליחות אנא תשת עלינו חטאנו צורנו סלח לנו יוסרנו שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד אדוני הוא האלוהים אדוני
אדוני הוא האלוהים. ערי למעלה אומרים אדוני אדוננו, בחירי סגולה עונים ואומרים אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. גלגלי מעלה אומרים אדוני אדוננו, בגולי סגולה עונים ואומרים אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. המונים מעלה אומרים אדוני ישראל בצד המופגלותם עונים ואומרים אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. בטרם שרקים ברקים נמתחו, יד לו מאורות זרחו, לארץ כבגד תבלם, בשמיים כעשנים לחו. ועד לא עשה ארץ בחוצות, והכינו יצור מעלי ארצות, ועת יקבץ נפוצים מארבע תפוצות. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. מיוחד יהיה אשר יהיה הוא היה והוא יהיה וממית ומחיה, לפניו מוצא לאחיו. לא יהיה אחד אלוהינו גדול אדוננו קדוש ברוך שמו, כי גדול מעל שמיים חסדך ועד שחקים עמיתך, כי גדול אתה ועושה נפלאות אתה אלוהים לבתיך, שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ועל ממלכות אשר בשמך לא קראו לקדושת שמך. סבל לנו לא לנו אדוני לנו כדשך וכבוד על חסדך על עמיתך על המים הוא הגויים אל האלוהים אלוהינו בשמיים אחד אלוהים בשמיים, עדות בכל יום פעמיים חי וקיים מלא רחמים, מלא זכיות, כל אשר חפץ עשה בשם בארץ, אין מאומה ומה תעשים, ואין מאומה ומה תפעל כי הכל מעשה ידיו. אלוהינו שבשמיים שמע כהן לקבל תפילתנו ברצון, אלוהינו שבשמיים נדבק לדור גלותנו, הבן והשמד כל הקמים עלינו לרעה, אלוהינו שבשמיים בריתך זכור ואל תשכחנו, מועכת לחמנו ואת ממנו, בשרנו בשורות טובות, ותן מעלינו כל גזרות קשות ורעות, אלוהינו שבשמיים גזור עלינו גזרות טובות, אלוהינו כבוד מלכותך עלינו מהרה, אלוהינו שבשמיים דרשנו חיים הצלנו, דרוש דמנו מיד קמנו, אלוהינו שבשמיים יתר לנו היום ובכל יום ויום את תפילתנו, החזירנו בתשובה שלמה לפניך, אלוהינו שבשמיים ואל תגישנו מסברנו, נקרא ואתה תעננו, אלוהינו שבשמיים זוכרים זכות טוב מלפניך, זכנו בדיננו, אלוהינו שבשמיים חמול עלינו ואל תפלנו ואל עול עלינו, חוס ורחם עלינו, אלוהינו שבשמיים תארנו מעווננו, תארנו מתרומותינו, אלוהינו שבשמיים אמון רחמך עלינו, אלוהינו שבשמיים כבוש את כובשנו, כלל דען סימנו, אלוהינו שבשמיים למען חסים לא למעננו, לך יצא את לוחצנו, לך את לוחמנו, אלוהינו שבשמיים עלינו משאלות ליבנו טובה לעבודתך, אלוהינו שבשמיים נקום את נקמתנו, אלוהינו שבשמיים סמוך את נפילתנו, סמוך את סוכת דוד הנופלת, אלוהינו שבשמיים ענה את עתירתנו, אלוהינו ביום קוראנו לך, ענה מעננו, אלוהינו שבשמיים ביתנו בידי כל אויבינו, ביתנו
מיצרנו הרע. אלוהינו שבשמיים צוויתנו ברכותיך, צוויתנו ישועתך, צדקנו משפטיך. אלוהינו שבשמיים קרב לנו קץ הגאולה, קרב לנו יום הישועה, קרב לנו עבודתך וליראתך. אלוהינו שבשמיים קרא רוע גזר דיננו, קבל ברחמים רצון תפילתנו. אלוהינו שבשמיים ריבה ריבנו וגלנו, ראה בעוני עמך ישראל, רפא כל חולי עמך ישראל, ראה בדוח הקשה בפרנסה. אלוהינו שבשמיים שין שבעתנו, שין שלום בינינו, שין שלווה בארמונותינו. אלוהינו שבשמיים תן שלום בארץ, אין שמחה בעולם, אין שלום במלכות. תנו מתן למך ואיתו בארץ, זרע לזורע ולחם לאוכל, ולחם לפי הטף לשובע. אלוהינו שבשמיים תיקון תפילתנו כתורת לפניך. אלוהינו שבשמיים סימנות לטובה, סימנות לישועה, סימנות לרחמים. קראו שונאינו וירושו יחזו אויבינו יקלמו כי אתה אדוני עזרתנו ונחמתנו. ברוגזכם תזכור, ברוגז אהבה תזכור, ברוגז עקדה תזכור, ברוגז תאום תזכור. הבט לברית ואל תעבר ממך איתנו עננו בעת ובעולם הזאת. עננו אבינו, עננו בוראנו, עננו גואלנו, עננו דורשנו, עננו הוד והדר, עננו בתים בנחמות, עננו זך וישר, עננו חי וקיים, עננו טהור עיניים, עננו שם שמיים, עננו כביר כוח, עננו חפץ ברשע, עננו מלך מלכי המלכים, עננו נורא ונשגב, עננו סומך נופלים, עננו עוזר דלים, עננו פודה ומציל, עננו צדיק ומצדיק, עננו קרוב לכל קורב באמת, עננו רב ונישא, עננו שוכן שחקים, עננו תומך תמימים, עננו, עננו, אלוהי אברהם, עננו. Zaki
אליך קום שמך, אליך אפיים שמך, מלא רחמים שמך, אדוני יעשה למען שמך, אדוני יעשה למען עבר מזרח תמימך, אדוני יעשה למען יצחק נגד בעולמך, אדוני יעשה למען יעקב ננן סולם מרומך, אדוני יעשה למען משה למען בכל ביתך, אדוני יעשה למען אהרון כן באורך ותומך, אדוני יעשה למען זכות יוסף עשי צדיקיך, אדוני יעשה למען מלך דוד נעים זמירותיך, אדוני יעשה למען פנחס זקני לשמך, אדוני יעשה למען המלך שלמה בעל הבית לשמך, אדוני יעשה למען ההוגים וסופים על איכות קדושת שמך, אדוני יעשה למען שמך, מוסר ישראל עמך, עשה למען שמך, עשה למען עמיתך, עשה למען בריתך, עשה למען גולך, עשה למען דתך, עשה למען זרעך, עשה למען ויהודך, עשה למען צדקך, עשה למען חסדך, עשה למען טובך, עשה למען יושרך, עשה למען כבודך, עשה למען לימודך, עשה למען מלכותך, עשה למען נצחך, עשה למען מסעודך, עשה למען עוזך, עשה למען פארך, עשה למען צדקתך, עשה למען קדושתך, עשה למען רחמנותך, עשה למען שכנתך, עשה למען תורתך, עשה למען אברהם יצחק ויעקב, עשה למען משה ואהרון, עשה למען יוסף דוד ושלמה, עשה למען ירושלים עיר הקודש, עשה למען ציון משכן כבודך, עשה למען חורבן ביתך, עשה למען שמותך לך, עשה למען ישראל העני, עשה למען ישראל הדלים, עשה למען ישראל השרויים בצרות, עשה למען יתומים ואלמנות, עשה למען עמלקי שדיים, עשה למען גמולי חלב, עשה למען תינוקות של בית רבן שלא חטאו, עשה למעננו למעננו, עשה למעננו ראשנו היום בכל דבר בתפילתנו כי תהילתנו, אתה תענה לעניים, תענה לעשיקים, תענה תפירי ליבם, תענה שפלי דעתם, תענה מלכיכי רוחם, תענה לאברהם אבינו בהר המוריה, תענה ליצחק על גבי מטבחם, תענה ליעקב בבית-אל, תענה ליושב בבית הסירם, תענה למשה ואבותינו על ים סוף, תענה לאהרון במחתה, תענה לפנחס בשיטים, תענה ליהושע בגלגל, תענה לאלי ברמה, תענה לשמואל במצפה, תענה לדוד ושלמה בנו בירושלים, תענה לאליהו בהר הכרמל, תענה לאישה בריחו, תענה לחזקיהו בחדותו, תענה ליונה במי הדגה, תענה לחנניה מישאל ועזרא בגבולתו נוראי קידתם, תענה לדניאל בגובדיה ותם, תענה למרדכי ואסתר ושושן הבירה, תענה לעזרא בגולה, תענה לחולים במעגל, תענה לצדיקים החסידים ותמימי כל דר ודר, עננה, נחמנה עיננה, נחמנה שלי נחמנה פירוק, נחמנה תתמלא רחמנה לכם עלן, אבל כל אשר ביתנה, והכל ישראל לכם ומושל בך שולחן נורא, הפיקנך בדין לשמך, רבה עם אפס רוב הקן, אוהל שיקן אמרי כן, הנן עובדה כי על כן. אם לא תכיר בצדקו לפניך נזכיר, כך בן יקיר. רצה לנער להקדישו, בנפשו כשורה, בנפשו, יתרו ביצים ובישו. ואחריך לא מערערים, חשו והלכו נמהרים. ראו את הילולה, ויראו עצי עולה, יחד באהבה גדולה. ויחד שווסנה בנאמו מנוסה, אבי אותי מי חפץ ונחשוף, לבבי לא לחשוף,
אם אין לי סוף ידם צבח משל מעליו, ואביב ניגש אליו, ושכתו לשם בלב. ואת כל אשר עשה, ואהבה בנו לא חסה, ודיבור אל כפיים נשא. ואת כל אשר עשה, איך נבחר, דמו בך, נבחר, והנה ההילך יקראו לפניך בשחת, עד בספר וחי, ברית עולם בלום חי. וחמאים לעקור, וצרה כדעת תשכון, צולך והחמים תבכון, בני הצוני לעקור. ורק כבוד חייקים צדמים, ומחתים תחרדים מדמים, המשיך חכמך וחסדך בשמי מרומים. אל מלך יושב, כיסא רחמים ומתנהג בחסידות, אומר אותות אבות רבים, ראשון ראשון, ואומר אלעד חיים וסתיו ראשים. זכור לנו היום ברית 13, כמו שהודעת לעניו מקדם, וכן כתוב בתורתך, וירד אדוני בענן, ויתייצב במושב, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, ויעבור אדוני על בניו ויקרא. וסלחת לנו חטאתנו וחטאנו, וחנו חטאנו וחטאנו ולכנו אשרינו ושנינו דוד וחטאנו. עובדי לישראל כולנו לישראל, שום אחרון הפירה מנחם על הרע לעמך, שום אחרון הפירה מנחם על הרעמך, אל תקצוף אדוני יד מאוד ועל אלעד לזכור היום הן הבט נעמך כולנו, אל תנעץ חמה על שמך, אל תדבר כסך מדיך זכור, אל תפרו איתך איתנו, אם עבור לנו בנות אדוני יעשה למען שמך, כי רבו משובותינו נכחתנו אדוני סלח לנו, אם אשנו כתוב לעדים, אדוני תמון לרחמך תקדים, למען אב מוצל מכסים, כי בטוב ומכסידים, אהבתו זכור היום לנו, כי רבו משובותינו נכחתנו אדוני סלח לנו, אם חטאנו והרבינו רצון, אדוני גלה לנו את רצון, למען תגונה נעקד כצאן, ואין ושעת גופו לרצון, הקהילתו זכור היום לנו, כי רבו משובותינו נכחתנו, אדון סלח לנו נרבנו פשע ועבירה, אדוני תעשה בעתירה, למען דם חזן סולם ועירה ולן במקום הנורא, טומאתו זכור היום לנו, כי רבו משובותינו נכחתנו אדון סלח לנו עתנו לכלות פניך, כי חסד באמת יקדמו פניך, נא אל תבישנו, נא אל תשיבנו ריקה מלב פניך. לבקש ממך כפרה
תחיינו, תכוננו, בשמך נקרא. שלח אלינו, שלח אלינו, ישועה ורחמים ממעונך. מרנה לנשמע לך מתחננה, כי עמדת ומתחנן למרם. אבל ניבה לטיובתה ולנדע רגע מנקם מחמר לתשמע לך מתחננה. כבר שביע אדם מתחנן למרם כולם בני שיגה מחסר ומתפרקים ועמך בית ישראל. ויסעודינו בתחנונים מרם ימינך. והצבח בור נעשה וידי חיים וטיים, מתרצה ברחמים, ומתפייס בתחנונים, מתרצה מתפייס לעמני ומדולדל, יוגונה דען בהם שתבנה, הם מתקדמים פורק יעקב הרע, רחיגם והשג זרם ועד השיים, בחר ומעשר, חנית ומחר, מסיק מן שאול לחי עלמה, ברקת חדים, אבוי לחייס, הסלק עמדה למרי, להפיק בקולה, למראת העיר, נדבק כל הרי, ברך בוכרה חנה, חתנה נקמה, ערביה נפשי, לבגידין וברדין, עבדה חנה, מועדנן גמח, הבמזדה ושביה והמקיותה, ובעור מינה, במטור מינה, וחמד נפשי נעשה לקמי, דפו עלה, עדלה לבן, גמירה בשביה, מחר ומעשר, מסיק מן שאול לחיי עלמה. חכמים בשוטים וחיים טובים ניגשנו ושאנו מהכירנו מחמים ומקור חיים. אימץ לכמה חסד עשה עמנו, למען שמך נאמר אלוהינו ולאבותינו, הסר ממנו ובתינו ובתי כל עמך בני ישראל, בכל מקום שם דבר וחרב ורע ורב ושבים וזם ומשיק ומגפה ושטן וצער וכל העם רעים וצער מעמך אליך אדוני נשאתי עיני, שמע כל תחנוני כגודל חסדך, ושיר ובטחתי דברים לקחתי ובדיענך, דברו יגונותי וירבו אנחותי, כי כל עוונותי שתה לנגדך, דלפה מדוגה נפשי ענוגה, וחלץ מדאגה נפש עבדך. חטאתי אלוהי ישועתי, וגם דמעתי בנודיך וברוגד רחם, זוכרה וילחם וירבנחם. איפה נצוררי אוהבי ושוררי, הגשם נאמרי בבואי לפחדך. תענורי ונדבכים ומצודים, ובהם נלכדים במדידך. למוני למצודים ושקר בי מעידים. אדוני תמצאו בלעדיך. כבודך גליצו רמזו ועצו, בטובך נצו תנה לשרידך. נחוצים במותו רק מרעליך, ידידך
שער סגורים ולאום מחזרים שרף ומועדיך שדי נשגבת בכל אשר פעלת כי צדיק אתה בצדק עמדך תכפר עווני כי שמחי וחבלתי